עם הרבה לעיתים גדולים מאחוריו, והיום אני שמח שהוא נמצא איתנו פה באולפן. שלום לאפרים מנדלסון. שלום נתנאל, צהריים טובים. אז קודם כל אני שמח שאתה פה, כי אתה יודע, סוף סוף זה קורה. באמת הרבה שנים, אתה כמה שנים אתה כבר שר? אני שר מעל 30 שנה. וואו. בעצם בגיל 30 הוצאתי את הקלטת הראשונה, רק על אבינו, קהל תרוג. זו הייתה הפריצה. זה היה הפריצה. קהל תרוג, מלחן של רובי בנט. עם listvand, amit listvand, שזה היה וואו. אבל האמת היא שכבר כמה שנים לפני כן אני שרתי בהמון חתונות, בעשרות או מאות חתונות, וכמה שחשבתי שאני מוכר, רק התחלתי לראות בתקליט הראשון כמה שאני עדיין לא מוכר. כן, כי יש איכות וכמות. זאת אומרת, הכמות הכירו אותי, אבל האנשים בכל רחבי תבל התחילו באמת להכיר מהקלטת. קהל תרוג זה באמת היה איזשהו, באמת היה כמו בשורה חדשה, קודם כל, וגם בגלל הילד שבאמת היה מיוחד, וגם הבחירה הטובה של הלחן זה היה... אני בעצם שרתי לפני 35 שנה עם שלמה קרליבך. אני פגשתי אותו. יש תמונות, כן. הייתי שר איתו בחתונות וכו' וכו'. ואני עוד לא הבנתי מה זה שיר. באמת, לא הבנתי. והוא אמר לי, יש לי שירים טובים. אני אומר לך, אם אתה מוציא איזה תקליט, אני רוצה לתת לך שירים. וואי, וואי, וואי. כן. אנשים לא יאמינו את זה. אמרתי לרב שלמה, תשמע, בוא נשאר ידידים. כמובן שהיום אני מתחרט על זה. אני לא רק מתחרט על זה, אם היה לי רק להקלטה על מה שאני מספר עכשיו. אבל כשהתחלתי לעשות עם רובי בנט, התקליט הראשון, והוא בא עם קהל תרוג, גם לא הבנתי מה זה שיר טוב. גם לא הבנתי. זאת אומרת, לא הבנת שיש פה להיט. לא הבנתי, ואני לכתחילה לא רציתי את השיר הזה. לכתחילה אמרתי לרובי, לא נראה לי השיר. גם ההגשה של השיר לא היה כל כך, כמו שחשבתי, לא ידעתי איך לזהות להיטים עדיין. חייב להודות. ורובי אמר לי, תשמע, זה שיר שיושב עליך בול, ואתה הולך לבצע את זה. גם רובי בעצמו לא מלחין כל כך הרבה, זאת אומרת, לא זוכר. הוא לא הולך לנו כבר ידע, הוא אמר לי, זה הולך לשיר, וזה הולך להיות שיר שיפרוץ את הדרך. אבל לא רק זה, יש לנו הרי השאלה של המיליון דולר, למה לא קראנו לדיסק, קהל תרוג, אם הוא כל כך היה... כי אז היה איש הלפידות שהוא בא אליי עם השיר של רק לוינו. והמסר של רק לוינו כמובן זה מאוד חזק, רק לוינו. ובאנגלית זה רק, רק כמו רק נרול, רק לוינו. אז קנינו את המסר הזה וככה קראתי לתקליט. אבל הרבה אנשים באמת שאלו למה לא קראתי את זה קהל תרוג.